טיים סקוואר היא חגיגה של אורות, קולות, ובשעות מסוימות גם ריחות. טיים סקוואר היא המכה של עולם הפרסום. בכל שנייה, עשרות אלפי מסרים מתחרים על תשומת הלב של מיליוני האנשים שעוברים שם, בחגיגה של קפיטליזם טהור. אבל איך טיים סקוואר הפכה להיות מה שהיא היום? במילה אחת, טראפיק, בארבע מילים, צריך להבין את הקונטקסט. לפני 200 שנה הוחלט לבנות את ניו יורק בשיטה של בלוקים, למעט דרך בלומינג דיי שחצתה את ניו יורק אלכסונית, שהייתה דרך יחסית רחבה, ומכאן גם משתרש מקור שמה, ברודוויי. החיתוך האלכסוני יצר במרכז העיר שני משולשים, שלהם התרכזו כל עסקי הכרכרות וכל מה שקשור לעסקי הסוסים. שם המקום היה בזמנו לונג אייקר, וכמו שאתם בטח מתארים לעצמכם, המקום היה מסריח מאוד ולא ממש אטרקטיבי. אבל אז החלו שמועות על רכבת תחתית שתעבור שם, וספקולציות נדל"ן החלו להירקם. תיאטרון אמפייר, שהיה התיאטרון הראשון שהיה בו חשמל, עבר לאזור, והמקום התחיל להיות מעניין. תנופת הבנייה הניעה מאבק אגו בין העיתונים המובילים. הניו יורק הרלד החליט לבנות את הבניין הגבוה ביותר בניו יורק, וכמובן שהניו יורק טיימס לא התכוון להישאר מאחור, אז הוא רכש מלון בלונג אייקר, שהיה מיועד להריסה, ובנה שם את בניין הטיי� תחנת הרכבת הקרקעית עברה במרתף של בניין הטיימס, וכך נקבע השם "טיימס סקוואר", כי כל דבר בעולם צריך שם. עם פתיחת הסאבוויי, עסקים רבים החלו לעבור לאזור. בעיקר תיאטרעות ומסעדות, כי המקום הפך נגיש יותר. בפועל, אם לא היית שם, הפסדת הרבה ביזנס. כל קווי האוטובוס, הרכבות העיליות, וכל יתר קווי הרכבת התחתית שנפתחו, כולם כולם עברו דרך טיימס והפכו אותו למרכז האמיתי של העיר שבה כולם עוברים. אז הנה, כך נוצר הטראפיק, אבל מתי התחיל הפרסום? כדי לעדכן עוברים ושבים בחדשות ומידע חשוב אחר, הותקן השלט האלקטרוני הראשון בעולם, הזיפר, והמפרסמים הבינו שזו דרך אפקטיבית לתקשר עם ציבור רחב, אז גם הם לאט לאט התחילו להרים שלטי פרסום. אבל אז, בדיוק כשהכל התחיל להמריא, הגיע ה-Great Depression. התיאטראות היו צריכים לעשות כסף, ומהר, אז הם החלו להציג תכנים למבוגרים, ואם המשבר לא היה מספיק, הגיעה מלחמת העולם השנייה, שוב דיכאון, אבל ברגע שהמלחמה נגמרה, כמו שרואים בתמונה המפורסמת, הגיעו כל החיילים לטיימסקוויר לחגוג והחזירו את האור לכיכר. אבל עם האור התגברה גם הפעילות של התכנים למבוגרים בתיאטראות, וזה גרר סמים ופשע. העירייה הייתה נחושה להחזיר את טיימסקוויר לימיה הגדולים. משימה לא פשוטה בכלל, כי תעשיית תכני המבוגרים הייתה מאוד רווחית והגישה מאות תביעות נגד העירייה. אבל בסופו של דבר הגיעו להסכמות, כשהפתרון האמיתי היה שוב אור. העירייה עודדה מפרסמים להקים שלטי חוצות בהירים ובוהקים ואפילו קבעה סף מינימום בהירות שנדרש למפרסמים כדי שטיימסקוויר תהיה כמה שיותר מוארת ומושכת. ההוכחה שהמהלך הושלם הייתה כשדיסני פתחה תיאטרון משלה בכיכר. וכך, טיימסקוויר הפכה להיות מלכודת התיירים הגדולה ביותר בעולם. שישה מיליון איש ואישה עוברים שם במהלך חודש וחדי העין מכם שהסתובבו ב-Times יראו שיש שלטים שבהם אנשים מציעים ניסויים ומציינים ימי הולדת. כלומר, הזדמנויות פרסום שם הן כבר יותר כלכליות ממה שאולי נדמה. Times Square הוא סיפור של פיסת נדל"ן שיזמות וראייה צופת עתיד, ידע להפוך אותה אטרקטיבית לקהל, ובכך גם למפרסמים. אז עכשיו, כשקמה הרכבת הקלה, לכו תדעו, עם הרבה חזון ומעט כסף, גם פתח תקווה יכולה להפוך לבמת הפרסום הגדולה בישראל.